ללא קישור לתקציב ב-2025, לכשיגיע התקציב, יש פה איזושהי הזדמנות. אז אמרנו יש לנו לתכנן אך ורק חצי שנה, אמרנו שאנחנו חייבים להגביר את המוכנות שלנו לשינויים, לחירום, ללא ידוע. זאת אומרת, אם אנחנו נתכנן ובסוף מחר נשנה את הכל, כי חס וחלילה יקרה עוד משהו, אז בעצם אנחנו עוד יותר מחלישים את כלי התכנון. כמובן יש פה הזדמנות למנכ"ל ולראש העיר להתוות כוכב צפון, וכל זה עטוף בהזדמנות שנוצרת לנו ותחושת החירום שיש לכל העובדים, כן? וכמובן למנהלים, מתח וחירום, שהייתי שמח שהוא לא יהיה, הייתי מקווה לנו לימים משעממים יותר, אבל המתח הזה והחירום הוא כלי להירתמות, הוא כלי ליצירת מחויבות, ובעצם להגביר את החשיבות של המימוש. פחות התכנון, פחות איך נראה לי האקסל, יותר מה אתה הולך לממש ואיך זה עוזר לתקופה שעומדת מולנו. אז אנחנו הולכים קצת לפרט. אתם רואים פה שקף שכולכם מכירים, אני מאמין שרובכם מכירים, ככה זה תהליך רגיל שמתנהל בכל שנה, מיעד אסטרטגי, זה יורד לאגף, זה יורד לתוכניות או פרויקטים, משימות, ואחר כך יש לנו תוכנית התארגנות, כל זה עם מדדים, חיבור לתקציב, תהליך שלוקח גם ברשויות יעילות כחודשיים, אין לנו את החודשיים האלו, ועל כן אנחנו מורידים את כל השלבים. אנחנו מתמקדים אנחנו ממליצים להתמקד, ביעד עד 3, גם יעד אחד הוא מספיק, אוקיי? לחצי שנה הקרובה, הרשות, ראש העיר, המנכ"ל, ההנהלה, אתם, צריכים להגדיר מיקודים, יעדים אסטרטגיים, יעדים רוחביים, אני פחות אתעכב על המינוח, אבל בעצם יעדים או מטרות על אסטרטגיות, לא חייב להיות אסטרטגיות, אבל כן משותפות, שהם הדגש של הנהלת הארגון לחצי שנה הקרובה, ומיד אחרי זה יורדים לתוכניות, אוקיי? לא צריך את כל התהליך, אפשר לעשות את זה, אם אנחנו נשארים בשני ההיבטים האלו, אז אנחנו יכולים לרכז את כל התהליך של התכנון בעצם בחצי יום, ולסיים אותו, להתחיל ב9, 8:30, לא משנה, מתחיל בבוקר, נגמר בצהריים. זה לא אמור לקחת יותר, כי אנחנו מתכננים למספר מצומצם של יעדים, לא יותר מ3, ואנחנו מפרטים אך ורק את התוכניות. זה שלב אחד. הנה דוגמה, אם אני לא טועה, של תל-מונד, אבל אתם רואים, משהו תהליך מאוד מאוד קצר, שאומר בוא נתמקד רק מזמן הקורונה, נתמקד אבל רק בעיגול, במרכז השקף. בעצם אתם רואים יעד ו4 תוכניות סביב המושג שיפור השירות לתושב, אוקיי? זה היה בתקופת הקורונה, ובעצם עכשיו אנחנו מגדירים, ובעצם ככה נראה, הנה תהליך התכנון, כרגע זה מה שאנחנו רוצים. זה לא מסתיים כאן, אבל בחצי יום זה מה שאפשר להשיג, וזה מה שצריך, הארגון מסוגל להשיג. לתכנן רק מה שחייבים, ורק מה שאפשר. רשויות מקומיות, אני מרגיש שחלק מהעולם המוניציפלי, הרבה פעמים אנחנו מתכננים גם דברים שאי אפשר לעמוד בהם. אז אם אנחנו מדברים על מימוש ולא על תכנון, אז חשוב יותר מהאקסל, הוא לוודא שבמקומות שאין הסכמה ארגונית רחבה, אין לנו תקציב או היבט משפטי, היבט תכנוני, כזה או אחר, חסם ארגוני, יותר מדי ממשקים, חסר מנהל וכו', את התוכניות האלה כרגע אפשר לשים בצד. אין להם, עם כל האתגרים שדיברנו, שגם ככה מלחיצות את תהליך המימוש, אם המנהל שצריך לממש, יצטרך לגבש את ההסכמה, לחפש את התקציב, להסיר חסמים במהלך החצי שנה הזאת, אנחנו יודעים שהסיכויים שלו לממש את התוכנית יהיו נמוכים. ועל כן, שימו לב שבמקום להתעסק עם הגדרת כל תוכנית העבודה, אקסל שאתם מכירים, אנחנו בעצם עושים בדיקה לגבי התוכנית והיעד, האם הוא בר מימוש, האם אפשר לממש אותו בחצי שנה. יש לנו חסמים משפטיים, תכנוניים, הציבור איך מתייחס לזה, אם צפויה התנגדות של הציבור,
כן? אז כמובן אנחנו שמים אזורים סטטוטוריים שלנו ברירה, אבל בכל השאר אנחנו מאוד ממליצים שאת המקומות שתוכנית העבודה פוגשת את המקלות, נשאיר ל-2025 וב-2024 נתכנן מה שאפשר וחייבים. אוקיי, אתם רואים פה דוגמה, הנושא של מחויבות למימוש. בתהליך התכנון ובתהליך המימוש, הנושא הכי מרכזי זה המחויבות לאקסל או מחויבות לתוכנית עבודה שתכננו. שם אנחנו חווים כשל, אני רוצה להגיד כשל רוחבי. הוא לא יהודי, הוא לא מיוחד לאף רשות. בעצם הנטישה של התוכנית אחרי שאנחנו סיימנו לכתוב אותה. כמה שנשתף יותר אנשים בתוך הארגון, אוקיי? אני מתחיל כרגע רק בתוך הארגון. בתוכניות שלנו וביעדים, ונשמע יותר למה לא, למה כן וכולי, ואת זה עושים בחצי יום, כן? אנחנו לא עכשיו נתחיל, עושים בחצי יום, וממשיכים לאורך כל התהליך. אתם רואים פה דוגמה של עיריית באר שבע, בבאר יעקב, סליחה, שבעצם יש פה תהליך של שיתוף חיצוני, כן? אבל הם עשו אותו תהליך גם בשיתוף של המנהלים רוחבי, כמעט עד אחרון העובדים, יכלו להגיב, יכלו להגיד מה הולך להקשות, מה הולך להקל, בעיקר הממשקים שלנו, והמחויבות למימוש נוצרת על ידי שיתוף. ופה אנחנו גם צריכים במהלך החצי יום הזה, לוודא שכולם משתפים את כולם, בין אם זה על ידי הצגה, בין אם זה הזמנה לביקורת, ובין אם זה ממש לשתף את הממשקים. אם אני מנהל שפע, ואני צריך, או תפעול, ואני צריך שיתוף פעולה באגף החינוך, בשביל לעמוד בתחזוקת בתי הספר בזמן, כן? כי אני לא מקבל את הנתונים נכון, והפוך, המפגש הזה צריך לקרות באותו חצי יום, והמחויבות הזו למימוש צריכה לקרות, ותשתמשו בהרבה כלים. פה אתם רואים כלי אחד, את כלי של תובנות, אבל אפשר בוואטסאפים, ואפשר במיילים, ואפשר במפגשים פיזיים, ואפשר בכל דבר אחר, לגרום לאורך כל התהליך, לשתף גם בתכנון, ובעיקר בסטטוס, בהצלחות, בתנועה, בקשיים. השיתוף הזה הוא קריטי. אוקיי? אני חושב מכל מה שאתם תראו פה בשעה הקרובה, בפחות משעה הקרובה, הנושא של השיתוף ב-2024 גם גורם לחרדות להירגע, לרדת, גם גורם לאנשים לאסוף את עצמם ולהתמודד משימתית ולא רגשית, סליחה על הפסיכולוגיה, אבל בעיקר גורם להם, בגלל שהם הביעו דעה או התנגדות, להיות מחויבים. המחויבות הזאת, מי שמכיר את זה מהילדים שלנו, לא מחזיקה הרבה זמן, כן? היא מחזיקה ימים, שבועות, ואז צריך עוד פעם לעורר את המחויבות הזאת. אז יש היום כלים דיגיטליים, ויש היום את כל האמצעים שאתם רוצים, כולל לצאת מהחדר ולהיכנס לחדר ליד, או לעלות קומה או לרדת קומה, ולשתף. אני מודה, זה כאב ראש, זה עוד משימה, אבל זה יבטיח את המימוש, כי אתם תדעו, כל האנשים שאחראים יחד איתכם לממש את המשימה שלכם, את הפרויקט, בעצם יהיו יותר ויותר מחויבים, ככל שאתם יותר ויותר תשתפו אותם. הלא נודע, ההתנגדות הכי מרכזית, כן? זה שאנחנו נתכנן, ומחר חס וחלילה יקרה לנו עוד משהו, ואני מתנצל לומר, הוא יקרה, בסדר? אני חושב שכולנו יודעים שזה הוודאות עדיין אינה מלאה, ואנחנו לא יודעים איך ומה ולמה, ואם זה יבוא ממשבר פוליטי, או חינוכי, או ביטחוני, או יגיע. ועל כן, אם אנחנו יודעים שזה יגיע, אנחנו לא יכולים להתעלם, וזה גם אחת מהסיבות המאוד חשובות, דווקא ב-2024, ודווקא, או לא דווקא, אלא בעיקר ב-2024, ובעיקר בגלל שנותר לנו חצי שנה לאחר בחירות, והבלגן גדול מהסדר, אנחנו צריכים לתכנן. ואיך מתכננים את הלא נודע? כי אי אפשר לתכנן לא נודע. אנחנו פשוט חלק מתהליך התכנון מסמנים בשוטף ובפרויקטים, פעולות, ספקים, פרויקטים, מיקור חוץ, כל דבר שאם נצטרך תקציב, משאבים, עובד, אותו נעצור. עכשיו,
פה צריך אומץ של ההנהגה, להתוות את זה ולוודא שזה קורה. ממש, ואני מציע להגיע, אני אאתגר אתכם לגמישות של 30% מהתקציב, או 30% מהמשאבים, עובדים, תקציב, רכש, פעולות. זה לא אומר שתשתמשו בזה, אבל חס וחלילה, אם נצטרך להשתמש, תדעו מאיפה אתם יכולים לקחת, ולא תיכנסו לאיזשהו מערבולת שמה עושים עכשיו, מה עושים עכשיו. זו פעולה מאוד חשובה שצריכה להתבצע, הייתי מקדיש לה באותו חצי יום ממש זמן, ואומר אוקיי, עכשיו תלכו לשוטף, תלכו להכל ותסמנו לכם את המקומות, שמחר אתם מתבקשים להתמודד עם משהו חדש, משם אתם יכולים לקחת. לא יקרו ניסים, לא תקבלו את זה ממקורות ממשלתיים באופן מיידי, לא נקבל את זה מפילנטרופיה, והארנונה כנראה לא תעלה השנה, ועל כן אנחנו צריכים ממש, זה הדרך היחידה להיות מוכן אל הלא נודע. תקציב. הנושא של חיבור תקציב הוא סקסי, ואנחנו מאוד אוהבים אותו, וכולנו מנסים לחבר תקציב, ויותר ויותר רשויות מחברות תקציב, השנה תניחו לו. השנה אנחנו לא רוצים חיבור תקציב, אנחנו רוצים נראות תקציב. לכל משימה, לכל תוכנית, לכל פרויקט, אנחנו רוצים נראות לתקציב, זאת אומרת עלויות, או אם אנחנו יודעים תקציב יותר מדויק, אז תקציב יותר מדויק, אם אנחנו יודעים מאיפה הוא מגיע, זה גם טוב, מאיזה סעיף, אם זה טבר, אם זה שוטף, אבל אנחנו לא מחברים את התקציב. זה לא חייב להיות מדויק, זה לא חייב להיות תפור, זה לא חייב להיות חד משמעי, זה צריך להיות עם נראות, אוקיי? זאת אומרת שאנחנו נדע כמה אותו פעולה, שורה, פרויקט, משימה עולה, בין אם היא שוטפת או בין אם היא טברית, ותניחו לחיבור תקציב הקלאסי ולממשק עם הגזבר כרגע בצד, זה לא השנה להתמודד איתה. להתמודד עם האתגר הזה, השנה, אני כן חושב שדווקא בגלל החירום ובגלל הגמישות הנדרשת, להבין את העלות של אותו מהלך תכנוני, יהיה מאוד חשוב, ויסייע בהמשך לגמישות. תוצאות. הדרך הכי יעילה לקצר תהליכי תכנון, זה לדבר תוצאות. כשאנחנו מדברים תוצאה, לכולם ברור מה קורה בסוף. לכולם ברור איך נראית הצלחה, לכולם ברור מה רוצים, ואיך משיגים, והשאלה של איך משיגים נשארת אצלהם. אבל אין לנו ויכוח על מה צריך לקרות בסוף, או מה צריך להתממש. וכשאנחנו נגיע להסכמה הזאת, זו הדרך הכי טובה להגיע להסכמות שדיברנו בתחילת המפגש, אותה הסכמה, אם היא מגובשת סביב מספר, סביב אחוז, אנחנו סביב כל דבר קונקרטי, אנחנו נצליח יותר לייצר הסכמה ויותר להוריד התנגדויות, או להבין שזה בלתי ממיש, וזה לא יתממש ב-2024, וגם את זה חשוב. כמה דוגמאות, אני חושב שחלק מכם מזהים את זה מהעיריות שלהם, אבל הנה עירייה, בואו נסתכל על האמצע, עירייה גדולה במרכז, שכל התוכנית שלה ב-2022, 2022 פוסט קורונה, כן, כל אגף היה צריך להציב שני מספרים, המספרים האלה מהווים את היעד, במקרה הזה זה מספר משתתפים, ועלות למשתתף בפעילות תרבות ספציפית, אוקיי? אנחנו רואים איכות סביבה, אנחנו רואים ממש מה רוצים להשיג, כמה זה יעלה, אנחנו רואים בנושא עסקים, כלכלה מקומית, הוא נושא מאוד חם לאור כל מה שקורה מה-7 לאוקטובר, זה רוב הרשויות מתעסקות איתו, איך עוזרים לעסקים, אז כן, אז יש פה רשות אחרת שב-2024 בחצי שנותר, לקחה על עצמה לגבי סל שירות, ולוודא שהוא עושה את העבודה על ידי שביעות רצון, אוקיי? אני לא אכנס לעומק של המדדים וכולי, אבל כאן ל-2024 יש לנו דוגמאות לתוכנית עבודה, כן? את האיך נגבי סל שירות ותחולתו, השנה לא נכניס לעולם התכנון, אוקיי? בקרה מסייעת, אוקיי? בקרה מסייעת היא עוד כלי מימוש מאוד מאוד יעיל. אפילו הייתי מוריד את המילה בקרה. כן, אנחנו לא אוהבים להיות מבוקרים, גם אם זה ביקורת בונה. כן?
אנחנו פחות אוהבים את זה. אולי לא כולם. אני מסתכל על נוי והיא חולקת עליי ואני מקבל את זה. אבל בכל זאת, בקרה מסייעת, במקום אותם טקסים או מפגשים חציוניים, שלישוניים, רבעוניים, שבהם אנחנו רואים מה תוכנן ומה בוצע, ומנסים לגשר על הפער, אנחנו מוותרים על זה השנה שלנו, בסך הכל חצי שנה, אין מקום לעצירת בקרה, אבל אנחנו כן מקימים מנגנון רזה, שמטרתו לסייע. אתם רוצים לפגוש את המנהלים, כן? אם סיימתם את התכנון במאי, אנחנו רוצים בסוף יוני לפגוש מנהלים לפני יולי. בסוף יוני לפגוש מנהלים בסבב מהיר, להבין איפה זה נתקע ואיך מסייעים להם לפתור את זה. האם זה נתקע אצל היועמ"ש? האם זה נתקע בתקציב שלא הגיע? האם זה נתקע ברגולציה, בהיבטי תכנון, בחוסר שיתוף פעולה פנים ארגוני, בחלוקה לא נכונה של תחומי אחריות? זה לא משנה איפה. מישהו מעל המנהל המבצע, מעל המנהל המממש שהיה מתכנן, צריך לעזור לפתור את הבעיה, להסיר חסם, אוקיי? ובגלל זה אנחנו קוראים לזה בקרה מסייעת. מפגשים רזים של נציגים של גזבר, נציגים של יועמ"ש, לפעמים דובר, כוח אדם, מנכ"ל, אפילו אנחנו מדברים על נציגים, לא הם עצמם, כי אני לא רואה אותם יושבים ביחד ועוברים על התוכניות עבודה הרזות, מרכזים את כל האזורים שבהם אנחנו נחסמים, המשימה נחסמת, ומנסים לראות איפה אנחנו יכולים לעזור. אנחנו מניסיוננו רואים שבלא מעט רשויות, המנהלים מדווחים על אותם חסמים. זאת אומרת שיש לנו איזשהו גורם ארגוני מרכזי שחוסם, ואז פתרון שלו יביא למימוש של יותר ויותר דברים. אז ככה, איך התחלנו? התחלנו בנושא של לגבש יעדים, כן? 2-3 יעדים, כן? לא יותר מזה, ובשביל שהיעד יהיה ברור לכולם, כי בדרך כלל הם מנוסחים מאוד יפה, אנחנו נותנים לו מדד תוצאה, אוקיי? מדד התוצאה מבטיח לנו ולמתכנן שכולם יודעים לאן מכוונים. וגם אם לא הבנתי או לא התחברתי ליעד, אני יודע מה אני רוצה להשיג. עלייה ב, ירידה ב, אוקיי? אחרי שהבנו שאנחנו באמת, שיש לנו את היעדים ואת מדדי התוצאה וכולנו הבנו מה רוצים, אנחנו עושים בדיקה מהירה. חבר'ה, זה לא איזשהו תהליך עמוק. האם יש חסמים שיכולים, או כל דבר אחר שיכול לעצור לי את המימוש? ואתם מכירים את כל האפשרויות, ועל כן בואו רגע דקה לפני שנתאהב בתוצאה ובמדד, שזה מה שקורה בתהליך תכנון, עוצרים ושואלים את עצמנו, זה ישים לחצי שנה? או רק נעשה, או בוא נשאיר את זה ל-2025, וב-2024 רק נתכונן, רק נכין, רק נבסס, אוקיי? אז ממש לשאול את עצמנו את השאלה הזאת, ובאומץ לענות. אני בעד במקרה הזה בית הלל, בכל מקום שיש לנו ספק לאי מימוש, תניחו לו ב-2024, כן? זה מעבר לתהליך לתכנון ומימוש וכולי, זה עומס רגשי על המנהלים, והייתי מניח לזה, אוקיי? מגבשים את התוכנית, תכף אנחנו נראה לכם, אני חושב שדי הבנתם, נראה לכם, ומגבשים את התוכנית, ומגבשים ומביאים להסכמה במהלך של חצי יום רזה. מתחילים, מדברים, עובדים, מתכננים, כותבים את התכנון ל2-3 יעדים, 2-3 פרויקטים, מוודאים בכל מיני מתודולוגיות שאנחנו אכן מסכימים, על זה מה שצריך לראות, ומסכימים זה אומר שגם אגף החינוך מסכים, או לא מתנגד לפחות, למה שקורה באגף הנדסה, שלא תמיד יש קשר ביניהם, דווקא יש קשר, וגם היועמ"ש מסכים ומבין לאן משאבי אנוש כוח אדם הולכים. אנחנו לא מצפים שאנשים יעמדו ויגידו מסכים אני, אנחנו מצפים שאנשים כן, דרך המתודולוגיה הזאת של הסכמה, יוודאו שהם אכן, שאין להם התנגדות, שאין חסמים, שהם מבינים לאן הולכים ומבינים מה החלק שלהם. שיתוף. סעיף 5 הוא לדעתי הסעיף המרכזי פה, כן?
כמה שנשתף יותר, והמדד לזה שאתם משתפים, זה הכאבי ראש שאתם מקבלים. ככל שזה מדד, זה סימן מעיד, ככל שאתם תוטרדו יותר בשיתוף, הסיכוי שלכם לממש את התוכנית הוא גבוה יותר. לשתף פנימה, לשתף החוצה, שזה יותר מורכב, אני חושב אבל תושבים ישמחו מאוד לדעת מה קורה ואיך אתם עוזרים להם בחצי שנה, איך מתמודדים עם מה שקרה עד עכשיו, מה אנחנו עושים אם יקרה מחר, במה מטפלים, במה מבטרים. אני חושב שהתושבים בוגרים מספיק ומצפים לזה, אבל יותר מהתושבים זה השיתוף הפנים ארגוני, בכל כלי שאתם יכולים, ולא רק בתהליך התכנון, אלא בעיקר בתהליך בחצי שנה שנותר לנו לממש. הצלחתי לעשות משהו, קיבלתי אישור, אישרו תקציב, סיימנו שלב א', קיבלנו פידבק חיובי, כל הנושא הזה, תשתפו, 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 כן? אם יש לכם ספק, אם אתם נותניקים מדי בשיתוף, או משתפים פחות מדי, אני ממליץ לכם השנה להיות נותניקים. אוקיי? זה לא באמת נותניקים, אבל זה עדיף הביקורת של שיתוף יתר, מאשר אני לא משתף, ואני לא יודע מה קורה שם, ואני לא יודע על מה מדברים. מדברים תוצאות, כל השיח בארגון הוא על התוצאה ולא על היעד. התוצאה מדברת מימוש, היעד מדבר תכנון. אמרנו מה היעד, הסברנו אותו, הבהרנו אותו, עכשיו אנחנו מדברים תוצאות. אוקיי? אם אנחנו רוצים שבני הנוער יהיו מוכנים ויותר רתומים לעזור לרשות באירועי חירום נוספים, ותכננו מה לעשות, אז אנחנו רוצים לדעת כמה בני נוער רשומים לאותו מערך חירום ועברו הכשרה. אם אנחנו רוצים לעזור לעסקים בחצי שנה הקרובה, אז כל מדד שאומר ככה וככה עסקים נרשמו לתוכנית, או אני פחות אוהב מדדי שביעות רצון, זה מה שאנחנו צריכים, כן? ופחות תדבר על היעד שהוא פיתוח כלכלי וחוסן בנושא לעסקים קטנים בתקופת משבר. יעד מאוד יפה, הכרחי, אני חושב שאין רשות שלא שמה אותו, אבל יותר חשוב זה מה כל רשות ורשות רוצה להשיג בחצי שנה. זה יכול להיות דאטאבייס, זה יכול להיות סל שירות, זה יכול להיות משתתפים וכו'. מוותרים על בקרה וקובעים מראש מפגשים קצרים, הראשון הוא בסוף יוני, כן? והשני הוא עם החזרה לשנת לימודים, כן? מפגשים קצרים, מהירים, כן? שבהם אנחנו עוזרים לאנשים לממש, להסיר חסמים. הכי חשוב, לא לשכוח, לחגוג את ההצלחה. מימשנו, עשינו, תשתפו. גם בדרך. זה מרים, זה עוזר לי לממש יעדים שלי, מעבר ליעדים שאני באגף הנדסה הצליחו להשיג משהו, ואני באגף רווחה ואין לנו קשר, באגף שירותים חברתיים ואין לנו קשר, זה שהוא עשה משהו והוא חגג איתי את ההצלחה ושיתף אותי, גורם לי יותר מוטיבציה לממש את שלי. זה כלי חשוב. גיבי, אם אני יכולה לקפוץ, ואני מקווה ששומעים אותי, כי אנחנו יושבים אחד עם השנייה. לא, אבל אני שומעים אותי ממך. אני אגיד מילה קטנה על כל נושא השיתוף, כן? נתקלנו בהמון ארגונים ורשויות ומשרדים שבוחרים לעשות שיתוף. אני יכולה להגיד לכם שזה לא צריך להיות רק אינטרס שלכם, אלא זה אינטרס מערכתי. בסוף ברגע שעושים שיתוף, קהל היעד שלנו, בין אם זה העובדים עצמם, או כלל התושבים שלנו ברשות, זה מעלה להם את שביעות הרצון. אם גילי דיבר על העלאת שביעות רצון, הוא פחות אוהב את זה, אבל אני מאוד בעד. אתם יכולים להעלות את שביעות הרצון, אתם יכולים לתת להם ככה את התפיחה הקטנה על האגו. אתם אלה שהשפעתם על תהליך תוכניות העבודה שלנו, ואתם, יש לכם אימפקט לכל אחד מהם, וזה משהו שאנחנו רואים שמשנה את ההצלחות, כן, הופך אותן להצלחות הרבה יותר גדולות. כולם לוקחים חלק בתהליך תוכניות העבודה. אני אתן דוגמה את אשדוד.
עיריית אשדוד, שיש פה כמה נציגים משם, עשו תהליך פשוט מדהים של כתיבת תוכניות העבודה של שנה שעברה. הם אספו את כלל המנהלים ברשות, ופשוט דיברו על מה הבשורה החדשה שהם יכולים להביא ביעדים הקיימים של העירייה. זה היה יום שאני אגיד, העירייה עשו שם איזה תיקון לוגיסטי, העובדים לא היו חייבים להגיע ליום, אבל בשנייה שאמרו להם, יש לכם את האפשרות להשפיע על תוכנית העבודה, בין אם זה תחת המחלקה שלכם, או במחלקה אחרת שיש לכם רעיונות חדשניים וטובים לגביה, כולם הגיעו, אחוז ההשתתפות היה מדהים, למעלה מ100 מנהלים, וראו את ההשפעה של זה במהלך השנה. לכולם היה קצת יותר אכפת מהתקדמות תוכניות העבודה. אז אני סאקרית של שיתוף, אני רואה, אני אשמח לשלוח לכם את המדריך לשיתוף של תובנות, הוא גם נמצא בגוגל, פתוח לכולם, אם אתם טועים על איך נכון לעשות שיתוף, תרגישו בשביל להיכנס למדריך, אני גם פה אחר כך לשאלות. גידי, אני חזרה. אז תודה נוי. אז כמובן נשלח לכם את כל החומרים ואפילו תבניות, טלפונים, אתם יכולים לפנות, אבל אני רוצה רגע, תסלחו לי על זה, אבל טיפה למעלה, ולא תהליך. מכמה רשויות, לא מעט, שאנחנו מעורבים כרגע בתהליכי תכנון, או עוזרים להם להתארגן, אני קורא לזה עוזרים להם להתארגן ב-2024, אפילו לא משתמש במילה תכנון, אני רואה ערך גדול, וגם צו שעה, ואנחנו נרתמים לזה, לעזור למנהלים, לעזור לכל הרשות להתארגן. הם קודם כל בני אדם, והם מרגישים מה שכולנו מרגישים במדינה, והבחירות, והלא מודע, ו112 רשויות עם ראש עיר חדש, כן? וגם אלה שעם ראש עיר שמכירים, הסביבה לא מוכרת, הנושא הזה של לארגן אותם, לכנס אותם, לתכנון אל מול כמה יעדים בודדים, ואני אומר עוד פעם, כי אני איש תכנון, ולוותר על הדיוק בתכנון, לוותר כרגע על המתודולוגיה, ולעשות, ויותר לדבר על ההסכמה, על השיתוף, על המחויבות לתוצאה, ולעשות את זה בתהליך מאוד מאוד רזה, שאתם מוודאים שאנחנו מתחייבים לתהליך שמסיר חסמים. אני איש תכנון ואוהב לראות את הדברים ממומשים, השנה אני חושב שמעבר לדברים האלו, זה יאפשר למנהלים ולרשויות להתארגן ולעבוד יותר מסודר. אני לא רומז שלא עובדים מסודר, אבל זה יעזור למנהלים להתמודד עם המצב הרבה יותר טוב, יכוון אותם. אפשר להתמקד רק בשוטף, להחליט שאין חדש. אז תבחר מהשוטף את הפעולות שמקדמות את היעד, ותגיד מה אתה משיג, מה אתה עושה שונה בשוטף. אפשר פרויקט שכבר עובד, אפשר פרויקט חדש שאנחנו יוזמים אותו, הכל אפשר, גם חדש, גם ישן, גם שוטף, גם טבר, רב שנתי, שנתי, העיקר שכולנו מכוונים לאותו כוכב צפון, וזה לא אומר שזה הדבר היחיד שאנחנו עושים, אבל אנחנו כולנו, וכמה משותפים, כולנו שותפים לאותם יעדים, כל אחד עם תוצאה שונה לאותו יעד, והמסה הקריטית הזאת של מימוש, כן? של מספר מצומצם של יעדים והתחייבות לתוצאה, מביא לאנרגיה, מביא למשב רוח מאוד חיובי בתוך הרשות, מרכז אותה, מכנס, וזה כלי עבודה. אם תהיו אמיצים זה גם צריך לצאת לציבור, כן? התושבים היום רוצים לדעת איך הולכים להתמודד עם הדברים, ומה מעניין אותם מאוד חירום, מעניין אותם מאוד בריאות היום, כן? מעניין אותם המון, בעלי עסקים מאוד מתעניינים בזה, נושא של חינוך ונוער מאוד מאוד חם, כל הנושא הזה, הם נושאים חמים שהם היו רוצים לדעת איך הרשות מתמודדת, פחות ניקיון עיר, פחות תחזוקה, ואנחנו עדיין צריכים לעשות את זה, אוקיי? אז זה, אני חושב שלמערך, לתכנון למען מימוש, יש ערך הרבה יותר מתוכנית העבודה עצמה, אוקיי?
אז אתם רואים פה דוגמה של ראש העין, היא לא בנושא פיתוח כלכלי, אבל יש הרבה רשויות שעושות את זה, ותראו, מאוד פשוט. היעד הוא פיתוח כלכלי, הוא קצת יותר מפורט, בסדר? מרק 2 מילים, אבל כרגע זה מה שכתוב. המשימה מאוד מאוד ברורה, אנחנו יודעים שיש לנו עסקים בבעיה, בואו נפתח להם מרכז שירות וניתן להם סל כלים או שירותים שאנחנו יכולים לתת. סל הכלים, פותח סוגריים בנושא קידום עסקים היום, התרחב לאין שיעור ממה שאנחנו מכירים, כן? היכולות היום מבחינת הרגולציה והטכנולוגיה, לתת לעסקים, וואו, זה גם יכול להכניס כסף לרשויות, אבל אני שם את זה בצד. מדד הצלחה, אנחנו רוצים כל חודש 30 עסקים נרשמים לשירות הזה, אוקיי? אם הם יירשמו, אנחנו יודעים שהצלחנו, הנה העלויות, שימו לב, העלויות הן בעיקר עלויות שיווק ותדמית, כי בעצם את כל העבודה עושים פנימה, פשוט, זהו, זו תוכנית עבודה של יחידה שלמה ברשות. היא ממשיכה לעשות את השוטף, ויש לה הרבה שוטף, והיא ממשיכה לאשר תוכניות וטב"רים ולקדם את מה שראש העיר רוצה, ולפתוח את הבוקר בכל מה שצריך, ולקבל אס.אם.אסים על קריאות במוקד, ולקבל וואטסאפים מראש העיר, תפתור את זה, תעשה את זה, הכל כרגיל. ומחר גם משתנה משהו, אוקיי? והם יצטרכו לעשות עוד. אבל הכיוון הזה שזאת התרומה שלי ליציבות הכלכלית של העיר, יציבות הכלכלית של העיר זה נשמע, זה מביא בסוף ליציבות קהילתית, יש פה מערך משותף ביניהם, וככה נראה תוכנית, אוקיי? מאוד מאוד פשוט. אם אני לא טועה, זה השקף האחרון, אז אנחנו נשמח לשאלות, תהיות, בקשות, שיתופים, אם אתם רוצים דוגמאות מעוד רשויות וכולי, בשמחה. תודה על ההקשבה קודם. הנה, אני רואה שיש ידיים, אתם יכולים פשוט לכתוב בצ'אט, חגי תקריא, אתה יכול לסגור את ההצגה. אני אסגור את ההצגה, הנה. אבל אז רואים אותי בגדול. לילה, אתה רוצה לשלוח לדעתי במבנה של הוובינר, אנחנו יכולים לעשות מיוט, כי זה unmute. תגיד שתוכלי לשלוח את הצ'אט. תודה רבה גילי, היה מאוד מעניין. אז שוב, מי שרוצה שאלות, בגלל הפורמט של הוובינר, אז הוא לא יכול לעשות את זה בעל פה, הוא יכול לרשום, אנחנו נשמח לענות. בכל מקרה, אתם יכולים גם לפנות אלינו אחרי הוובינר, ואנחנו נשלח. כל המשתתפים יקבלו מצגת, וגם תבנית כזאת, תזכורת ממש מה לעשות, שלב ראשון, שלב שני, שלב שלישי, אנחנו מאחלים המון המון בהצלחה. הנה, המצור שעה. אני מרגישה שגידי היקר, לא פחות ויותר, שאלה באה לידי ביטוי במערכת הניהול תוכניות, ואם כן, האם יש שינוי במערכת מאז שאנחנו הקמנו? אז זו שאלה בשבילי. נכון, אני חושב שכן. התשובה היא כן. המערכת תמיד מתחדשת, אנחנו פחות או יותר כל חודש מעלים פיצ'רים חדשים. המערכת עוזרת לכם לבצע את הבקרה המסתייעת בצורה הטובה ביותר. כשאני אומרת בצורה הטובה ביותר, זה המערכת מעלה אוטומטית את החסמים, זה משהו שהיה לנו כבר בעבר, זה המיצור אתר הייתה, אבל באמת להעלות את הדגלים האדומים בזמן ובקלות. מאז שהמיצור אתה ואני נפגשנו, הכנסנו כמה חידושים, כן, אני אציג אותה עוד מעט מיד בסיום כל השאלות. עכשיו אפשר גם לעקוב אחר מדדים, כל הרשות יכולה להשתמש בזה, אנחנו מציגים את זה כגרפים ולהוציא דוחות רלוונטיים, אנחנו הרחבנו את מנעד החסמים כדי שנוכל לעלות, שנוכל להסיק מסקנות ולקבל תובנות מתהליך היישום, ואנחנו ממש בימים אלה גם עושים את הדבר הגדול לכך, שזה מכניסים את ה-AI לתוך הפלטפורמה,
אם אתם עושים התייעצויות דרך פלטפורמת שיתוף הציבור, אנחנו אוטומטית נעזור לכם לתרגם את התובנות לתוכניות, שיהיה קל מאוד לאשר את זה ולהכניס את זה גם לאתר. כך גם מתוך תוכניות שאתם כותבים, אנחנו נעלה לכם אוטומטית שאלות להתייעצויות שאתם יכולים לעשות. המיצור ספציפית, אם זה מעניין מאוד אנשים, אני אשמח להציג, אבל אולי נשב על זה אחר כך. המערכת היא מערכת של תובנות, ומפה התחלנו. גידי, יש את השאלה מקליר, קורא אותה? לא. כיצד פועלים מול מחלקות שאין להם קשר ישיר ליעדים האסטרטגיים שהוצבו? האם היעדים האסטרטגיים נקבעים רק על ידי הנהלת הרשות או על ידי האגפים עצמם? אחלה שאלה. אז קודם כל, בתהליך רגיל, היעדים צריכים להיות משותפים. אגב, הם כן יכולים להיות הכוונה של ראש עיר או הנהלת הרשות, כאשר הקהל המתכנן, שבדרך כלל מנהלי אגפים, מנהלי מחלקות, מגיב, משנה, זה שיתוף מספק. זאת אומרת, יש לנו נבחר ציבור, יש לנו מנכ"ל, הם יכולים להכתיב יעדים, זה חלק מהתפקיד שלהם, המילה להכתיב לא מתאימה. אבל הם כן נמצאים לדיון מול הקהל המממש. אם לא, אז קשה לחבר אותם. בתהליך רגיל, בשנה רגילה, היעדים צריכים להיות משותפים, והמנהלים צריכים להיות מעורבים בהגדרה שלהם, גם אם הם ממוצעים על ידי ההנהלה. השנה אנחנו בתהליך יותר קצר. אז אפשר לעשות תהליך שבו אנחנו מגדירים את היעדים עם כל הקהל המתכנן, זה קצת לוקח יותר זמן. מה שאני הייתי מציע השנה, זה באמת להגדיר, אתם רוצים לשתף, תגדירו יותר מ3 יעדים, כן? ותיתנו לקהל שצריך להתמקד ולבחור, לתעדף את 3 המרכזיים, כן? ממש דיון כזה פתוח, ושמאפשר להם כן להשפיע. אז אני עונה לך ככה, כדאי שהמנהלים ישפיעו על היעדים, זה יהפוך אותם ליותר מחויבים. אין לנו זמן, אני לא ממליץ להתחיל תהליך ארוך של הגדרת יעדים עם המנהלים, אלא פשוט להציג יעדים ולקבל את הפידבק שלהם, או להציג יעדים ולקבל תעדוף מהם. אני מקווה שעניתי. רגע, לגבי יחידות שאין להם קשר ליעדים האסטרטגיים. אני ברמה העקרונית לא פגשתי יחידה כזאת, זה עולה בכל רשות ורשות, ואני מראה איך כמעט לכל יעד, כל יחידה ברשות יכולה להתחבר, אולי לא באופן עיקרי, אבל יש לה מהות להתחבר, אבל בוא נניח שהחיבור הוא חלש או לא קיים, אז שיתעלמו מהיעדים האסטרטגיים, ויתכננו 3 פעולות, כן? שאינן נוגעות ליעד האסטרטגי. אבל אם אני מנחש את היעדים האסטרטגיים של 2020 ושל חציון 2024, הם יטפלו בשירות, בתושב, בחוסן, בנושא של... אני רואה את כולם מחוברים לזה, ואם יש מנהל אגף שאומר, אני לא מצליח להתחבר ליעדים האלו, תאפשרו לו לא לתכנן ליעדים האלה, אבל עדיין לתכנן 2-3 משימות, תוכניות, לא יותר מזה. יש לך רעיון לאיזו מחלקה שלא מתחברת ליעדים? אני יכולה להגיד לך שבאיזשהו מובן יש המון מחלקות שלמרות שהבייסיק הן כזה לא רגילות להיכנס ליעדים האסטרטגיים של הרשות, אבל הן כן יכולות להשתלב שם. אם יש לך שם של מחלקה אחת ספציפית, זה יהיה, אל תדאג, בין כל באי הוובינר, לא נוציא את זה מפה. ובכל אופן, לכשאתה יכול ממש להתקשר ולישון, אנחנו נעזור לחבר את היעדים. אבל עוד פעם, יש ספק, אז השנה לא מתעקשים בלחבר כל יחידה ליעדים, ומלמדים אותה איך מתחברים ליעדים וכו'. השנה מבטרים להם. אז תתכנו משהו אחר. עדיין רוב היחידות בארגון יצליחו להתחבר, זה ייצור מסה קריטית של תוצאות, כי אנחנו מדברים על תוצאות, תנסו לדמיין 6, 7, 8 יחידות, כן? 8?
8, ראיתי. אוקיי? 10 יחידות מכל היחידות שיש בארגון, קובעות תוצאות אל עבר יעד אחד. תדמיינו את מאחורי הקלעים, את המשאבים של מספר העובדים, התקציב, הקשב הניהולי, הכל, זו המסה הקריטית שעומדת מאחורי התוכניות, שמאפשרת ליעד להתממש. אוקיי? אז כמה יחידות זה לא ייגע בהם, והייתי פותר להם את הבעיה הנקודתית, ולא נכנס לא מכריח אותם לעשות את זה. נראה לי שענית. כן. יש עוד שאלות? עוד שאלות, בקשות? נסיים? יאללה. טוב, אז תודה לכם על השיתוף. אנחנו יודעים שזה תקופה מאתגרת. ראינו את זה, נרשמו לוובינר הזה למעלה מ100 איש, כן? הרבה התקשרו היום בבוקר ושלחו אס-אמסים ומיילים שהם מתנצלים, אבל לאור המצב הם לא יכלו לעלות. אנחנו נשלח לכולם את החומרים, אנחנו פתוחים לשאלות, ולהתראות בוובינר הבא. תודה, ביי ביי.